מיוחד בתאים, כל אחד יכול. נשמה יהודית וגיטרה אקוסטית, איך זה משתלב ביחד? מה לעשות כשהתינוק לא נושם ומאבד דופק? שלום, שמי בוריס קוטוקין, אני פרמדיק ומדריך בכיר באגף הסברה והדרכה של מגן דוד אדום, ואני הולך לספר לכם עכשיו איך במספר פעולות פשוטות שכל אחד יכול לעשות, אנחנו יכולים להציל חיים, וכרגע הנושא שלנו זה תינוקות. אוקיי, זה התינוק שלנו. מבחינתנו אנחנו מגדירים תינוק כאדם שטרם עלה לו שנה אחת, או מישהו שבמשקל של 10 קילו. בדרך כלל הסיבות למה תינוקות נזקקים להחייה, הן קשורות לדרכי אוויר שלהם ולמצב ההכרה, כשבעצם הסיבה כרגע לא ממש חשובה, אלא הפעולות הן אלה שתופסות את עיקר העבודה שלנו. תחילה אנחנו בודחים שאפשר בכלל לגשת לתינוק, שאין איזושהי סכנה שמסכנת אותנו כמטפלים. אם אין בעיה כזאת, הכל מתחיל מזה שאנחנו מוודאים האם התינוק בהכרה. בהכרה זה אומר האם הוא מגיב אליי. אני מדבר אליו, ואם הוא לא עונה לי, אנחנו יוצרים גירוי פיזי, אוקיי? נגיד דגדוג בכף רגל. אם לא הייתה תגובה, זה אומר שהתינוק מחוסר הכרה, ומדובר פה במצב חירום רפואי ממדרגה ראשונה. שלב הבא יהיה לפתוח את הפה, להסתכל אם יש שם גופים זרים, במידה ויש לסלק אותם בצורה כזאת, תמיכה בראש, הפיכה, ולתת לזה להישפך, ומיישרים את הראש. הזווית של בין הסנטר לחזה של התינוק צריכה להיות 90 מעלות. הוא מסתכל עכשיו לתקרה. זה פותח לו את נתיב האוויר. שלב הבא אנחנו בודקים נשימה. כשאני מקשיב, אני מסתכל ואני מרגיש עם הלחי. אם לא זיהיתי תנועות בית חזה או לא שמעתי נשימה, זה אומר שהתינוק אינו נושם ואנחנו מתחילים להנשים אותו. הנשמת תינוקות מתבצעת בצורה כזאת. אנחנו מניחים את הפה על האף והפה של התינוק, ונושפים פנימה עד שבית החזה שלו מתרומם, לא יותר מזה, אוקיי? עכשיו, היות והתינוק שלנו חסר הכרה ואינו נושם, אנחנו פשוט יוצאים מתוך הנחה שגם אין לו דופק, ליבו לא פועם. אנחנו מוצאים את מקום העיסוי ומתחילים לעשות את ליבו. זה נעשה בצורה כזאת. אנחנו מדמיינים שיש קו שמחבר את שתי הפטמות, מניחים עליו האצבע. לאצבע הזאת מוסיפים עוד שתי אצבעות ומכנסים את היד השנייה בין השכמות. זה מה שישמור לנתיב אוויר שלו פתוח, ואז מתחילים בפעולות החייה שמבוצעות ככה, 30 ניסויים. ושתי הנשמות, 30 ניסויים. ושתי הנשמות. לאחר דקה של פעולות החייה, אנחנו מבקשים שיזמינו עזרה, קרי לחייג למגן דוד אדום 101. אם אין מי שיעשה את זה, אנחנו נצטרך לעזוב את ההחייה, לחייג למד"א ולהמשיך בפעולות החייה עד שהאמבולנס יגיע.